קהל נכבד, ערב טוב וברוכים הבאים לאולם פביליון כאן במרכז העיר ירושלים, והערב על במה זו מופע סיום של מחזור מ"ה תיכון דנמרק. תרשו לי להזמין אל הבמה לקבלת הבוגרים את מנהלת בית הספר הגברת יונת קאופמן ואת סגן המנהלת מר אבי מלכה ואת יועץ השכבה לירן שטרן. ועכשיו, הגיבורים שלנו, הבוגרים שלנו, קבלו את הבוגרים וצוות החינוכי כיתה י"ב 1 עם המחנכת לירן גדיש ורכזת השכבה יובל אסל, אלירן אדוני, מרום איתך, אייל אמר, טליה ארבל, מאור בן שלמה, מאור דיין, טל ורסנו, יוסי תקלה, רותם אינון, ירין יצחק, עדן כהן, שלי מזרחי, דנה מיידנברג, אושר פחימה, ליאור קדוש ונוי שואו. יעלו ויבואו י"ב 2 עם המחנכת יסמין רביד ועם המתרגלת מיכל אדם. והבוגרים אוראל אברהם, עידן אדרי, אליס אמחנסקי, שחר אמסלם, עידן בן חמו, אורי גיל, דניאל, דימה זולוטרבסקי, מעיין זקן, איציק יופה, אייל כהן, אלי מלכה, דינה לוינגר,
נועה מלול, עידו ממן, בר משה, לירון נחמה, משי סעדון, עדן עבדי, בנצי פניה, אור פרץ, אוהד צרפתי, עדן קשני ועדן שטרית. ועכשיו י"ב 3 עם המחנכת אריאלה רשף, יעלו ויבואו הבוגרים יעל עמר, דולב בוחבוט, לינוי גבאי, אדם הדני, דוד טבדי, חן כהן, חן ממרן, ניר סבן, מאור לנדאו ומור ציוני. ועכשיו י"ב 4 עם מחנך הכיתה מיקי יהב ועם המתרגלת עמית גורן, והבוגרים מתיקו אדל, סולומון אצ'נפה, ידין אריה, ניר בראשי, ירין גרג'י, דספה דמאס, עידן חפצדי, אלעד יפרח, עידן ישראל, תומר קרמני, רז כהן, דניאל לחמני, יובל מונסנגו, עמית מזרחי, רבקה משה, הילה נחמני, נטלי ניסים, בר פאר, תומאס קנגין ונופר אוחנה.
ועכשיו י"ב 5 עם מחנכת הכיתה עטרה טריסטמן והמתרגלת שקד בנימיני. והבוגרים הם דנה ברג'ל, דניאל בוסקילה, רועי בן רוחי, עמית זילברמן, מאיה שורון, עדן מועלם, שקד משלי, מני ציוני, ולד שרמן, גולן ססון, עומרי גיגי, דניאל סעידוב, ואלעד שנייזק. ועכשיו י"ב 6 עם מחנכת הכיתה מיכל שמעוני והמתרגלת שמרית בשארי. והבוגרים הם אקילוב ברוך, שלי הראש, אוראל מזרחי, נתנאל שוקרון, עודד כהן, רז אבו חצרה, סתיו פרץ, נוי מורדוך, לקי טצקוב, תומר נאמן, דור סיטון, עידן בן חיים ונתנאל כהן. ועם המחנך מוטי כהן יעלו ויבואו אלון בן שלום ואורי קדי. מחיאות הכפיים, מחזור מ"ה. חלק מהעניין שאני לא רואה פה איפה זה מנגן, איפה הפליי. על הקהל הבמה. מוטי.
ערב טוב לכולם. תשכח לשמוח גם בחלקי, ואל תיכנע מלבכות כשעצוב. תנצל הכל כל עוד אתה תמיד, תלמד לוותר ואל תוותר על החיים, כי בחיים הכל עובר שקולך פנימי אומר, זו האמת שלך. לא לסלוח, זו לא חופשה, נצור אהבה בדרכך, ודע את כל הסובב אותך. אל תלך בדרכו של אחר, ואל תיכנע לחולשות שבגוף. שא בעול בכתפיים איתנות, ותאמין ותאמין ותאמין, כי בחיים הכל עובר מטעויות, למד והשתפר. מה שקולך פנימי אומר, זו האמת שלך. לא לסלוח, זו לא חולשה, תמצור אהבה בדרכך, ודע את כל הסובב אותך. כי בחיים הכל עובר מטעויות, תלמד ותשתפר. מה שקולך פנימי אומר, זו האמת שלך. לא לסלוח, זו לא חולשה, נצור אהבה בדרכך, ודע את כל הסובב אותך. כי בחיים, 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 בחיים. תודה רבה. קהל נכבד, שוב ערב טוב. ראינו כבר את הבוגרים ואת להקת הבית שמגיע לה קצת יותר כפיים, ועכשיו קבלו את מנחי הערב שלכם, עדן וטספה. ערב טוב עדן. ערב מצוין גם לך טספה. וערב טוב לכם, כל האנשים שבקהל, משפחה, הורים, מורים, חברים, ושאר מסתננים. וכמובן, ערב טוב ומוצלח לכל החברים שלנו לשכבה, מחזור מ"מ תיכון דנמרק.
אנחנו נרגשים לראות את כולם מהר בחגיגה יוצאת דופן. מחזור מ"ה מסיים השנה וממשיך אל הפרק הבא. רף הבלון אמר, תפקידו של מנהל כשיר הוא ליצור סביבה אשר בה יהיו הסיכויים הגבוהים ביותר, שיתרחשו הדברים הרצויים ביותר. כזאת גם המנהלת שלנו. אז למילים הראשונות של הערב אני מתכבדת להזמין את מנהלת בית הספר גברת יונת קאופמן. ערב טוב. הילדים הקצו לי 1.5 דקות לנאום, אז תמחלו לי על הקצב. הם הכתיבו לי זמנים בכל 3 השנים האחרונות. לא ברור מי ינהל אותי החל מהשנה הבאה. אבל אל תתבלבלו מהנימה המתלוננת שלי. השכבה הזאת היא כל מה שמנהלת כמוני יכולה לחלום עליו. ילדים חכמים, דעתנים, מסוגלים לשקול דברים בכובד ראש, או קצת פחות כובד ראש, לדבר, להשמיע עמדה, לדרוש וגם לקבל. במהלך הזמן למדו גם להקשיב וגם לקבל עמדות אחרות, נהלים שיש לעמוד בהם, אבל כל העת שמרו על חשיבה ביקורתית ודאגו לא לקבל דבר כמובן מאליו. ילדים טובי לב, בדרך כלל אוהבי אדם, שגדלו להיות חבורה אחת, אכפתית, דואגת, מכילה ואוהבת. ילדים שלמדו לפחות ללמוד את עמדת האחר מהם. תענוג צרוף. הערב הזה הוא בעיקר הזדמנות לתודות. הסיכומים כבר מאחורינו. אז למי תודות? למפקחת בית הספר סמדר, שמכירה במאמץ שאתם עושים ומשתדלת לסייע כל הזמן. בבקשה. למרים רקנתי, שמתנדבת בבית הספר אבל עובדת כאילו מישהו משלם לה. הכל כדי שלכם ולנו יהיה הרבה יותר קל וטוב. להורים שלכם, שליוו, תמכו, עודדו, העירו בבוקר, הקפידו שלא להתייאש, שהיו עבורנו הצוות, שותפים נפלאים, תודה רבה. ובעיקר, בעיקר לצוות שלכם, שאין שני לו. צוות צעיר, עבור מרביתם אתם הכיתה הראשונה לחנך וללוות, צוות שהשקיע זמן, מחשבה, דאגה ואהבה עצומה, ללא חשבון של זמן ומקום. יכולתם להעיר אותם באמצע הלילה על כל דבר וכך גם עשיתם. נטרתם להם, כעסתם, השמצתם, ובסופו של יום הבנתם כולכם איזו הזדמנות חד פעמית נתן לכם הצוות הזה. כולכם יוצאים היום מבית הספר אנשים מודעים יותר, קרובים יותר לעצמכם, למודי הצלחות בזכות הצוות הנדיר הזה. בשמי, בשם צוות בית הספר כולו, תודה רבה מאוד לכל צוות השכבה, לירן גדיש, יסמין, אריאלה, מיקי, עטרה, מיכל, לירן שטרן, וכמובן מוטי. תודה לכל יתר צוות דנמרק שעושה עבודה שקטה מאוד, צנועה מאוד, מאחורי הקלעים להצלחת כולם, החל מרישום בחינות ועד לניקיון. לצוות המנהלה, שרה, רונית, ורד, מלי, פרידה, הדסה, יעקב ופעים. תודה שדאגתם לילדים לכרטיסיות, לעתים, למחשבונים, למילוניות, לנייר טואלט. אם לא הייתם מגבילים אותי בשעה ורבע, הרשימה עוד הייתה ארוכה. לענתי, שדאגה לכם לכל פעילות חברתית. למיכה שטיפל בטיולים. לכל המורות והמורים המקצועיים שנאבקו יחד איתכם על כל בחינה, והמאבק לא היה פשוט. ולנטליה שלא פה על התפאורה היפה שהיא הכינה לכם. לאבי,
כמו תמיד, האחד והיחיד. אם הייתי מתעדת את הפניות שאבי קיבל מכם במהלך השנים, הייתם נופלים מהכיסאות עכשיו. קשה להאמין לכמה נושאים אבי הוא כתובת. ענייני עבודה, רומנים, הסתבכויות, משפחה, לימודים, רשימה אינסופית. אבי לא יודע לכבות את הטלפון גם באמצע הלילה, ולא יודע להגיד לא. אולי תלמד. אני מניחה שכמו בוגרים אחרים, גם אתם תראו באבי כתובת לעוד שנים רבות. אבי, תודה רבה. אתה פה אצלנו? ואחרון, לכם יקיריי, שתודה שהואלתם לשבת כשאני מדברת. תודה על שהתגרתם אותי, על שהצעתם הצעות ייעול ושיפור ועזרתם לכולנו להתקדם, על שגיליתם דאגה ואהבה אחד לשני ואחת לשנייה, על שלימדתם אותי ואת כולנו מהו מאבק אמיתי, יומיומי, במקומות הכי קשים. התעליתם בצורה מעוררת התפעלות מעל כל מכשול והובלתם לקרב גמר מרשים מאוד ומרגש מאוד. מאחלת לכם ימים טובים מאוד בהמשך, באהבה רבה מאוד. אני מבקש להזמין את סמדר, מפקחת בית הספר, לברך. תודה. ערב טוב, תודה לך יונת על הנאום, על המילים הנהדרות, תודה לכם שהזמנתם אותי, אני לא כל כך רגילה לדבר כמפקחת אלא יותר כמנהלת, אז קודם כל אגיד לכם, היה תענוג לשבת ולהסתכל עליכם כל כך יפים וכל כך מקסימים, אמרתי, ישבתי ליד מרים, אמרתי תראי כמה הם יפים, תראי כמה הם מקסימים, באמת כל הכבוד, אז מחיאות כפיים לכם. ואני לא אחזור על הדברים שיונת אמרה, אני על כל מילה מסכימה. אני רוצה לברך אתכם שכל מה שלמדתם בבית ספר דנמרק, אולי תשכחו, ספרות, היסטוריה, תנ"ך, אבל דבר אחד אני מאחלת לכם שלא תשכחו, זה את האנשים, את הצוות המופלא, שנגע בכם בנגיעות כל כך אוהבות, רכות, מכילות, ועם זאת קשות ומחזיקות ומציבות גבולות, שבכל דקה אם יהיה לכם קצת קשה מתישהו בחיים, תעצמו ככה את העיניים ותזכרו את המחנכים והיועצים והמורים המקצועיים שאומרים לכם, אנחנו לא מוותרים, אתם יכולים, אתם נהדרים, אתם מסוגלים, ואת זה שלא תשכחו אף פעם. כי כמו שאמרה יונת, הצוות שלכם, של דנמרק, הוא באמת נבחרת יוצאת מן הכלל. מחיאות כפיים לכם ממני. אנשים מיוחדים ויחידים, חרוצים ונחושים ואוהבים, שיכולים גם לחבק, גם לשים גבולות, גם לתת דרך, וכל הזמן לתת תחושה של אמונה גדולה גדולה, בכם וביכולות שלכם. אז כל הכבוד לצוות המורים והעובדים של דנמרק. ותודה ענקית ליונת. יונת, איפה את? כבר מסתתרת. כל צוות צריך מנהיג, ויונת מנהיגה את הצוות הזה בנחישות, באהבה, במודל אישי יוצא מן הכלל של יושרה, של יושר, של חריצות, של אמונה גדולה מאוד בכולם, לאות, לא פשרנות, עם הרבה מאוד הומור, הרבה מאוד מבט בגובה עיניים, יונת, והרבה מאוד כוח, שתמשיכי לשמור על הכוח שלך עוד להרבה ימים כי צריכים אותך. ותודה ענקית לאבי שלצידה, אבי, הנה את פה, הסתכלתי לשם. לאבי על כל מה שיונת אמרה, כל מילה, על זה שאתה מעז לצעוק עליי, תמשיך ככה. באמת על האווירה החמה, הטובה, הלא פורמלית, ובעיקר על העשייה, ואיך אומרים לצוות דנמרק, יגעת ומצאת, תאמינו. הרבה שאפו ובהצלחה. תודה רבה. תודה ליונת על המילים החמות.
סון טסו אמר פעם, ראשית חוכמה למנהיג, כי הוא שיקבע את הדוגמה. אני מתכבדת להזמין את סגן מנהל בית הספר, מר אבי מלכה, לשאת דברים. אני מתרגש, כל שנה אני מתרגש מחדש, אז נתחיל. ערב טוב להורים, לאורחים הנכבדים, לצוות היקר, וכמובן לכם, תלמידי מחזור מ"ה. ילדים יקרים שלי, כך אני בדיוק מרגיש כלפיכם. אתם ילדים שלי. 3 שנים אנחנו יחד. אני נזכר שהימים הראשונים שלכם כאן היו מלאי חששות. אך בדבר אחד לא היה לי ספק. אנו, צוות בית ספר דנמרק, קבענו לנו כלל ברזל. לעשות כל שנוכל כדי להצעידכם קדימה לקראת סיום כיתה י"ב. כל אחד מכם על פי יכולתו, אופיו ורצונו, בלי שהסכמנו לוותר על אף אחת ואחד מכם. אחרי 3 שנים של חוויות, משברים וצמיחה, אני מרגיש גאווה גדולה שאני מסתכל בכם, ילדים שלי, ובאמת אתם ילדים שלי ושל יונת. גאווה על שהפכתם להיות, על הדרך שהלכתם, שלא ויתרתם, שלא הרמתם ידיים. אני מסתכל עליכם ופשוט מרגיש גאווה ענקית. אתם שכבה יקרה לליבי עד מאוד, שכבה ברוכה כישרונות, ילדים עם נשמה, ילדים טובים. לכל אחד מכם יש את האיכות שלו, את הקסם שלו. יחד למדנו להכיר אחד את השני ולהתגבר, ללמוד ולהשתנות. אני יודע שתצליחו, זה ברור לי. אני מאמין בכם, מחזור מ"ה. אני חייב לומר לכם, תלמידים יקרים שלי, שאני שמח על הזכות הגדולה שהייתה לי להכיר אתכם ולהתחבר לייחודיות שלכם. אני מלא הערכה בכל ליבי, אני מלא הערכה על ההתמדה שלכם, על העקשנות ועל כך שלא ויתרתם. אני מקווה בכל ליבי שתמיד תכירו ביכולות שלכם ותאמינו במי שאתם. חשוב לי שתדעו שהתוצאות חשובות, אך הדרך חשובה הרבה יותר. דעו לכם שאין מתנות חינם. טעם החיים אינו בעבודה קשה. לכו אחרי כל אשר אתם מבקשים להשיג, אך לעולם יהיו קשובים לחלשים בקהילה. שימו לב לגר, לאלמנה, ליתום, לחלש באשר הוא, לפושט היד בפינת הדרך. אל תבוזו לשום אדם. ההתגייסות שלכם ליום ההתרמה למען משאלת לב הוכיחה מעל לכל ספק כי אתם יוצאים לדרך כבני אדם לפני הכל. וכל הכבוד למחזור מ"ה על יום ההתרמה. בית ספר דנמרק וכל צוות המורים עשה ככל שביכולתו לשמור עליכם. ציידנו אתכם בכלים חשובים לדרככם העצמאית והחדשה. אני רוצה להודות למחנכי השכבה, צוות איכותי ומסור שעשה עבודה משמעותית. ראשית, אני רוצה להודות לרכזת השכבה לירן גדיש. לירן, תודה לך על כל מה שעשית למען השכבה היקרה הזאת. ליווית אותם באהבה ובאווירה טובה והצעדת אותם לביתך בלי לוותר על אף אחת ואחד מהתלמידים. את מנהיגה, לירן, איפה את? את מנהיגה. ואשת חינוך למופת מבחינתי, למופת. ועל כך אני מודה לך באופן אישי. כן, מחיאות כפיים ללירן, אני לא שמע את זה. כן, ברצוני להודות למחנכי הכיתה, לירן, יסמין,
אריאלה, מיקי, עטרה, מיכל, וכמובן ליועץ לירן שטרן. למורים המקצועיים ולצוות המנהל שעשו הכל כדי שתצליחו. ועכשיו, בלי שותפה, בלי מנהיגה, תודה מיוחדת למנהלת בית הספר, יונת קאופמן היקרה. התברכנו בך, בכוחך ואהבת האדם באשר הוא. 4 שנים נהדרות שאת מנהלת את הבית ספר, בפוריות נהדרות ובפוריות לצידך, בתקווה לעוד שנים, יונת, לא עוד 2, עוד 10 שנים. ולסיום, אומרים שאני נואם הרבה, אבל לסיום תלמידי היקרים, אני מאחל לכם דרך צלחה, גיוס קל ונעים ושירות מועיל ותורם למדינה. שמרו על עצמכם וחזרו בשלום למשפחותיכם. המשיכו לראות את בית ספר דנמרק כביתכם הנוסף. תודה. Easy come, easy go, that's just how you live. Oh, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open, why were they open? Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, you did. To give me all your love is all I ever ask. Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I'd jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby, but you won't do the same. No, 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 no. Black and blue. Beat me till I'm numb. Tell the devil I said, hey, when you get back to where you're from. Bad woman, that's just what you are. Yeah, you'll smile in my face, then rip the brakes out my car. Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, yes you did. To give me all your love is all I ever ask. Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I'd jump in front of a train for ya. You know I'd do anything
להנהיג שכבה בצורה כל כך מדויקת ונכונה זה עניין גדול. אמר פעם הנרי קיסינג'ר שתפקידו של מנהיג הוא להוביל את ההולכים אחריו מהיכן שהם נמצאים אל המקום שלא היו בו מעולם. אל המקומות האלה, לירן, את לקחת אותנו בחום, באהבה ובאמונה. קהל יקר, אני מתכבדת להזמין את רכזת השכבה לירן גדיש. יכול להיות שאני קצת מתרגשת, אז תסלחו לי. שלומי. נמוכה מאבי ויונת. לפני 10 שנים סיימתי אני את כיתה י"ב שלי. לפני 5 שנים בערך הבנתי שהחלום שלי הוא להיות מורה. לפני 3 שנים החלום התגשם, כאן איתכם בדנמרק. ומאז המציאות עולה על כל דמיון. לא חלמתי שתגיע לידי הזכות לחנך כיתה ולרכז שכבה כל כך מהר, ולא ידעתי עד כמה אהנה מזה. בשנים האחרונות זכינו, הצוות ואני, ללוות אתכם. לפעמים מקרוב יותר ולפעמים רק בהתבוננות מרחוק. בתקופה הזו הייתה לנו הזדמנות לראות אתכם, גדלים, לומדים, מתלבטים, צוחקים, בוכים, מצליחים, נכשלים, נסערים, כועסים, אוהבים, סולחים, ובעיקר ממשיכים לצעוד קדימה כל הזמן ולא מוותרים. היו רגעים לא פשוטים ואפילו קשים, שהובילו לא פעם להרבה ויכוחים ותסכולים. לרגעים הללו מתלווים אין סוף רגעים אחרים, טובים, מרגשים וקסומים, שחווינו איתכם, ואני מודה שאתגעגע אליהם מאוד. אז אני מביאה כאן רשימה קצרה של הדברים שאליהם אני אתגעגע. אז זה לראות אתכם בבוקר ולהגיד לכם בוקר טוב. זה לפתוח את הדלת של הכיתה, כמובן רק אחרי שצעקתי שכבת י"ב להיכנס לכיתות, להציץ ולראות שאתם לומדים שם ומתעניינים וכל כך רוצים להצליח. שהדלת של המשרד נפתחת כל דקה עם בקשה אחרת, לפעמים להתלבט יחד, לשאול, לכעוס ולהתלונן, לפעמים סתם להטעין את הטלפון או לקחת ספר תנ"ך, ולפעמים פשוט לשאול איפה יסמין, אריאלה, מיקי, עטרה או מיכל. לראות אתכם צוחקים בהפסקות, בטיולים ובשיעורים, להקשיב לכם מספרים על החיים שלכם, על מי שאתם ועל מה שאתם רוצים להיות. אף פעם לא מסתפקים במה שיש, תמיד רוצים להתקדם. אני רוצה להודות לכם על כל רגע ורגע, גם על הרגעים הטובים וגם על הפחות טובים. אני מאמינה שמהאיזון בין השתיים מתקיימת הצמיחה וההתפתחות של כל אחד ואחת מאיתנו. תודה על ההזדמנות לקחת חלק בחייכם, על שהוכחתם לי שתמיד אפשר לתקן, לשנות ולהתקדם, ושעבודה קשה ומאומצת היא באמת משתלמת. תראו אתכם, לא היה שווה. אני רוצה להודות לחברים טובים שלי שעשו את הדבר הזה לאפשרי, ליסמין, לאריאלה, למיקי, לעטרה, למיכל וללירן. תודה על העבודה המתמדת, על החשיבה על כל פרט ורגע, על חוסר הפשרות שלכם לעשות כל דבר הכי טוב שאפשר. תודה על עבודה משותפת אמיתית שבאה מהלב ועל אמונה שהכל אפשרי שדווקא בי ובתלמידים. תודה למתרגלות השכבה. עמית, שמרית, שקד ומיכל, שבאמת לא ויתרו על אף תלמיד ותלמידה. תודה שדחפתן כל מי שרק נקרא בדרככן לתגבור, שיחת מוטיבציה או סתם חיבוק. תודה ענקית גם לך יונת, ששמחת, שדחפת ולא הפסקת להוות השראה וכוח עבורי ועבור הצוות. תודה על הדלת הפתוחה, על הדחיפה קדימה כל הזמן ועל המחשבה הבונה. אבי, עכשיו זו התודה שלך. שכבת י"ב, מחזור ממי זה באמת אימפריה, והרבה מזה בזכותך. תודה על התמיכה והליווי האינסופיים, על ההשגחה, ההקפדה והאהבה. לצוות המנהלה, פרידה, מל, עירונית, הדסה, ורד, שרה, יעקב, פאד ופהים, תודה. תודה על הדאגה לתלמידים, על האהבה שהרעפתם עליהם. גם אותנו, דרך אגב, פינקתם בלי סוף, ותודה על תשומת הלב ועל ההשקעה בפרטים הקטנים. וגם להורים שלכם מגיעה תודה גדולה. תודה שנתתם לנו את הזכות להיות חלק מתהליך הגדילה והצמיחה של ילדיכם, ונתתם בנו אמון לפעול ולעשות הכל כדי שהילדים יצליחו ויהיו מאושרים. ורגע אחד אחרון לפני שזה נגמר, אני חייבת לשים לכם בתיק עוד כמה דברים אחרונים, לפני שאתם יוצאים. תמשיכו, ובבקשה להקשיב עכשיו כולם. תמשיכו להיות עקשנים, ביקורתיים ודורשים. תמשיכו להיות אמיתיים עם עצמכם והסביבה. תיקחו אחריות על הבחירות שתעשו בחיים שלכם.
תאמינו בעצמכם ובכוחות העצומים שטמונים בכם. תזכרו שאתם האחראים הבלעדיים לחיים שלכם. אל תחכו שמישהו יעשה בשבילכם. תעשו ותשנו בעצמכם. אני גאה בכם על האנשים שאתם ועל התהליך שעשיתם עד כה בחייכם, אבל אל תתבלבלו. יש לכם עוד דרך ארוכה לעשות, ובינינו זה אף פעם לא נגמר. אז תהנו מהדרך. אני אוהבת אתכם המון. מלירן אחת ללירן השני. פאולו קאולו כתב, מי שמסוגל ללף את ליבו, מסוגל לכבוש את העולם. אמנם, לא תמיד הצלחנו לעשות זאת, אבל מי שעזר לנו היה לירן יועץ השכבה. אני מזמינה את לירן שטרן, יועץ השכבה. וואו, מרגש. להיות איתכם כאן בנקודת הסיום, אחרי מסע שהתחיל אי שם לפני 3 שנים, הוא מגיע היום לנקודת הסיום. זאת נקודת סיום, אבל בעיקר נקודת ציון. נקודת ציון של פרק משמעותי בחייכם, שבו עברתם תהליך של למידה, צמיחה והתפתחות אישית. בתוך התהליך הזה, ביקשנו מכם לא פעם לשאוף גבוה, לחלום, להציב מטרות, ולבסוף להתמודד עם המציאות הלא קלה, שבתוכה יש לא מעט קשיים והתמודדויות. גם אם בהתחלה עדיין לא שמחתם עלינו, לאחר זמן נעניתם לקריאה, והתחושה הייתה שיש עם מי לעבוד, שכל אחד מכם הוא עולם ומלואו, שאם רק יגלה את עצמו לעולם ולנו, אנחנו נרוויח וגם אתם. אנטואן מרי רוז'ה, משורר צרפתי מפורסם, אמר, איך בונים ספינה? אוספים אנשים ונותנים בהם את האהבה והכמיהה לים הרחב והגדול והאינסופי. ולא אוספים אנשים ואומרים להם לאסוף עצים, להכין תוכניות ולבנות ספינה. ניסינו, המחנכים והצוות, בתביעה עדינה של קשרים, להפיח בכם את האמונה ואת התקווה שאתם יכולים ומסוגלים לצלוח את המסע, לגשת לבגרויות, לסיים 12 שנות לימוד. אתם הוכחתם לעצמכם דבר ראשון ולאחרים שאתם יכולים ומסוגלים בגדול, אפילו בגדול מאוד. אתם ההורים, אתם השותפים לילד לאורך המסע הארוך של החיים, וכמובן גם לערב המרגש הזה. בפרק חיים זה של הלימודים הרגשתי את האכפתיות והדאגה שלכם גם בזמנים יותר מורכבים. תודה על השותפות, על האמון בנו, על היכולת להרחיב לנו את המבט על ילדיכם, ובכך אנחנו גילינו עוד ועוד ממנו. הקשר איתכם היה יותר ממשמעותי. ולמחנכים היקרים והמדהימים, הייתה לי זכות לעבוד איתכם, ואני חושב שלתלמידים שלכם הייתה זכות לקבל אתכם. אתם לא ויתרתם, נתתם להם את הנשמה, וגם את השעות של שעות שינה, שעות לינה, לא יודע, כל זמן שהוא. אני רוצה לאחל לכם, בוגרים יקרים, שתמשיכו להשמיע את קולכם. הוא חשוב מאוד מאוד. תביאו את הכוחות שלכם לכל מקום שבו תהיו, תיטיבו עם עצמכם ועם העולם, ותרבו חסד. וכמובן, תשמרו על עצמכם. אוהב וכבר מתגעגע. תודה רבה ללירן שטרן על הדברים. צבי ברק אמר, ואני מצטט, מנהיגות המנהל נמדדת על פי תוצרי העובדים, כשם שחינוך ההורים נמדד על פי מעשה ילדיהם. וכמה שאנחנו עשינו. אז אתם, שנמדדים על פי המעשים שלנו. אתם, שאוהבים אותנו ללא תנאים, ורוצים רק את הטוב בשבילנו. אתם, שתמיד שמה בשבילנו, בכל גיל, בכל רגע. עכשיו תורכם. אני שמחה להזמין את מירה משה אמא של בר מי"ב 2. יונת מנהלת בית הספר, אבי מלכה סגנה, צוות השכבה, צוות בית הספר,
הורים ובוגרים יקרים, אפתח את דבריי בנימה אישית. בני בר משה הגיע לבית הספר דנמרק לאחר שנשר מחטיבת הביניים בצפון העיר. בר היה מחוסר מוטיבציה ופגוע מאמירה קשה של ההנהלה, נראה מה יצא ממך. היום אני עומדת כאן כאימא גאה ובראש מורם, מודה מכל הלב והנשמה למשפחת דנמרק שהחדירה מוטיבציה והאמינה בו ועזרה בכל דרך אפשרית. ליסמין המדהימה שהייתה לצידו במשך כל השנים, ועם עבודה קשה, מתמידה, אכפתית, מחבקת, עזרה לו להגיע ליום מאושר זה. בר מסיים את לימודיו עם 12 שנות לימוד, תעודת בגרות מלאה, הערכה עצמית ורצון ללימודי המשך. זה מה שיצא ממנו. לשאלתם של ההנהלה בחטיבה. אנו מסכמים מסע מופלא ומרגש שבמהלכו הייתה התעסקות רבה בסולם הערכים שלכם. בתהליך מתמשך של שיח ועבודה קשה, בית הספר היווה עבורכם אנשים טובים באמצע הדרך. הדריך אתכם, סייע לתת בידיכם כלים שיעזרו לכם בהמשך דרככם, ואפשר לכם לצעוד אל עתידכם בבטחה. בית הספר שם לעצמו מטרה, לטפח בכם את אהבת האדם, את ערך הנתינה, החברות, הסובלנות, גרם לכם לאהוב את בית הספר והביא אתכם להיות אנשים טובים ותלמידים טובים. הפכתם לתלמידים שקולים ובוגרים שמבינים את ערכו של המאמץ והוכחתם שאין דבר העומד בפני הרצון. פתגם סיני אומר, מורים פותחים בשבילך את הדלת, אך עליך להיכנס בעצמך. ואכן נכנסתם לדלת הפתוחה עם עבודה קשה, מאמץ אינסופי שבו ידעתם עליות ומורדות, ועם הרבה תמיכה ואכפתיות הצלחתם להגיע להישגים מרשימים שלא חשבתם שתגיעו בתחילת המסע. בית הספר דנמרק זו משפחה דואגת, תומכת ואוהבת, שהעניקה לכל תלמיד ותלמידה את כל האמצעים להצלחה. עיקר החינוך ללמידות טובות הוא על ידי עצם האישיות של המחנך. ואתם המחנכים היקרים, עשיתם עבודתכם נאמנה והייתם לדוגמה לתלמידים, השקעתם מאמץ רב בכל אחד ואחת באופן אישי ודאגתם לגיבוש כיתתי. לא התייאשתם גם כשהיה קשה ופרי טיפוחכם לנגד עיניכם. לירן המדהימה שהנהיגה את השכבה ביד רמה ודאגה לצרכים האישיים של כל תלמיד ותלמיד, דאגה אימהית ומסורה שיודעת לתת מילה חמה ומחזקת. תודה רבה לירן. למתרגלות המדהימות והיקרות, בית הספר הוא מזרקה של ידע והתלמידים שם בשביל לשתות. אתם העשרתם אותם בכל הידע שלכם, עבדתם ימים כלילות באופן אישי, אפילו בבתיכן, כדי להעשיר ולהוסיף להצלחה של התלמידים. עשיתם עבודה ראויה להערכה. תודה מכל הלב. אבי יקר, היית דמות אבהית, חזקה וקשוחה, ויחד עם זאת מלטפת ומרגיעה, שהתלמידים ידעו לכבד ולהעריך. עשית את זאת בדרך המיוחדת שידעת, כיצד לגרום לתלמידים לכבד את הזולת. הנתינה האינסופית שלך גרמה לתלמידים לסמוך עליך ולאהוב אותך. תודה רבה. ולך, איפה יונת? אוקיי. ולך, יונת הדגל של בית הספר, המנצחת על כל התזמורת שנקראת משפחת דנמרק. האמנת בכל תלמיד ותלמידה והענקת את כל הכלים הדרושים להצלחתם. ניטשה פרדריך אמר שיש טווס שיסתיר מעין כל את הדר הזנבו, ועל כן גאוותו. הענווה והדרך שבה את מתנהלת בגובה העיניים עם התלמידים שלך ראויים להערכה ועל כן גאוותך. תודה מכל הלב. ולכם תלמידים יקרים ובוגרי בית הספר, היסוד של כל מדינה הוא החינוך של הנוער שלה. אין ספק שמכאן תצא דוגמה ומופת כחיילי צה"ל בעתיד וכאנשים טובים באמצע הדרך. אתם פונים לדרך חדשה ולחיים האמיתיים. מי ייתן ותיישמו את כל הערכים שקיבלתם ותצליחו בכל אשר תפנו. בהצלחה בצבא ושמרו על עצמכם. כולנו גאים בכם. תודה.
תודה רבה מירה על המילים החמות. הרבה מילים טובות וברכות שמענו עלינו, בשבילנו, עכשיו תורנו. וויליאם ג'יימס אמר, היכן שלא תהיה, אלו החברים שלך שיוצרים את עולמך. אז בשם כל השכבה, בשם כל החברים שיצרו את העולם הפרטי שלנו, את השכבה שלנו, אנחנו מזמינים את הילה, שחר ואדם. הגברת סמדר קולבן, מפקחת בית הספר, יונת קאופמן, מנהלת בית הספר, אבי מלכה, סגן המנהלת, צוות השכבה, צוות המורים וצוות המנהלה. הורים יקרים, חברים לשכבה, קהל נכבד. 3 השנים האחרונות היו עבורנו תקופת חיים משמעותית מאוד. 3 שנים בהם למדנו, טיילנו, צחקנו, החכמנו והתחכמנו. מחנכים ומורים יקרים, השרשתם בנו הרבה עקרונות וערכים. לא היה נושא אקטואלי במדינה שלא עלה לדיון מעמיק בכיתות. למדנו להקשיב, לקבל דעות שונות משלנו ואנשים שונים מאיתנו, גם אם זה מנוגד לתפיסות שלנו. הרבה מהחוויה שלנו בבית הספר מורכבת מפעילויות שלא התקיימו בכיתה. הטיולים השנתיים, הסיורים, המסע משואה לתקומה, ערבי השכבה ועוד. השקעתם את כל כולכם בפעילויות מגוונות שגיבשו אותנו יחד, העשירו את עולמנו ובעיקר הוסיפו המון כיף. יצרנו כאן קשרים וחברויות שגלשו מחוץ למסגרת בית הספר וימשיכו גם בעתיד. בדנמרק קיבלנו יחס אישי, אכפתי ודואג. תשומת הלב אלינו לא הסתכמה רק בעזרה לימודית, אלא נגע בכל תחום בחיינו. ברמה האישית כל אחד מאיתנו עבר תהליך עם עצמו והבין שעליו לקחת אחריות. זה לא קרה ברגע כי שינויים קורים לאורך זמן. הגעתי לדנמרק כנער בן 15, שלא מסתדר עם מורים ומסגרת. הייתי רגיל להרגיש שהם אינם לטובתי. יסמין, המחנכת שלי, וכמוה מורים נוספים. הראו דאגה ואכפתיות והתעקשו לאורך זמן, עד שהציניות והתוקפנות התחלפו בשיתוף פעולה. מיסמין, לירן וצוות המורים, ראיתי אכפתיות שבאה ממקום כן ואמיתי. על כך הבנתי שכדי לשנות משהו בחיי, בחברה או בעולם, עליי להתחיל את השינוי בעצמי. את כיתה ט' ביליתי בעיקר מחוץ לבית הספר. לא רכשתי כבוד למורים, והלימודים לא עניינו אותי. לא ראיתי את עצמי כאחת שתצליח, שתלמד, שתיגש למבחנים, ובטח לא אחת שתצליח. אבל דברים השתנו, ולכך שותפים אנשים רבים. אין יום בו לא קיבלתי שיחת טלפון או הודעה. הכל בסדר? למה לא הגעת היום? אין ספור השיחות האישיות ממיקי המחנך, ההתעניינות והדאגה. הדחיפה מעמית המתרגלת, החיוך והעידוד מהצוות כולו, שינו את התמונה. השינוי לקח זמן רב, וכלל המון עליות ומורדות. בסופו של דבר הבנתי כי מדובר בעתיד שלי, ושאני יכולה להשפיע עליו. ההצלחה שלנו היא תוצאה ישירה של מה שעשיתם. אנו רוצים להודות לכל האנשים שליוו אותנו בתהליך הארוך הזה, שהיה לא פעם מייגע עבורנו, ואנחנו יודעים שגם לכם לא תמיד היה קל. תודה ללירן, רכזת השכבה, שדחפה אותנו לכיתות. אך עם המון דאגה ורגישות. תודה למחנכים על אין ספור השיחות, ההשכמות בבוקר והאימון שנתתם בנו. תודה למתרגלות על שעות ארוכות של תרגול, על העידוד, ההשקעה והאמונה בהצלחתנו. תודה ללירן היועץ על ההקשבה וההכלה, ועל כך שהתעקשת שנדבר על נושאים אחרים מלימודים, החשובים לא פחות לחיינו. תודה לאבי שמדבר על כל תלמיד ותלמידה בגובה העיניים, בצורה הכי אישית וכנה. תודה ליונת שעושה כל כך הרבה מאחורי הקלעים, בלי שנהיה מודעים לכך בכלל, ושדואגת להיות זמינה עבורנו ותמיד אכפתית ומעודדת. תודה למורים המקצועיים על ההשקעה, הדחיפה והעידוד. תודה לוורד, לפרידה ולכל צוות המנהלה, שתמיד היו שם בשבילנו לכל עניין וצורך. ועם כל הכבוד לצוות בית הספר, לא היינו מגיעים לאיפה שאנחנו היום בלעדיכן, משפחות אהובות. תודה על התמיכה ועל זה שפשוט הייתן שם בשבילנו. ואחרונים חביבים, תודה לנו, שכבת י"ב המדהימה. על החברות, התמיכה והפרגון, שנדע ליצור אווירה כזאת של עזרה הדדית, בכל מקום אליו נגיע בעתיד. שתמיד נזכור לראות את הזולת ולנהוג ברגישות ואכפתיות, כפי שנהגו בנו בבית הספר, שנשאף גבוה ונאמין בעצמנו.
אז זהו, אנחנו מסיימים. לא היה קל לסכם, ולכן אנו גאים בשם כל שכבת י"ב מחזור ממי לאחל לכם ערב סיום מהנה. תודה לנציגים שלנו ותודה לכל האנשים היקרים. השכבה כבר מתכוננת מאחורי הקלעים למופע הגדול של הערב. אנחנו מאחלים לכם ערב טוב, אנחנו בטוחים שתהנו. ערב טוב וחמישי שמח לכולם. מיד נתחיל בדנמרק נהדרת, תוכנית סיכום העונה. עוד רגע יצטרפו אליי יתר הפאנליסטים, אבל לפני הכל בואו נגיד שלום ללהקת הבית שלנו. להקת הבית שלנו, אינסטרומנטלי, ללא מילים. טוב, כי הוא לא ידע. סליחה? הוא לא ידע את המילים, אז הוא לא שר. גברתי, זה קטע נגינה, זה אמור להיות בלי מילים? אני אומרת לך, הוא לא ידע. טוב, אני חושב שאת קצת מתבלבלת, אבל בכל מקרה אנחנו חייבים להתחיל. דנמרק נהדרת, תוכנית סיכום העונה, אנחנו יוצאים לדרך. ואנחנו נכנסים לשידור 3, 2, 1, דנמרק נהדרת. ובכן, תודה שחזרתם אלינו. הרבה נאמר כבר על השכבה הזאת, מחזור של אלופים, המחזור הכי מדובר של דנמרק, ועם זאת 3 שנים, 3 עונות וסיפורים רבים. מה מאחד את בית הספר המיוחד הזה עם הפסלים המוזרים של דני קרוון בחצר ושני עצי הזית? היי, עד עץ הזית. אמרת עץ הזית, אמרת אבי מלכה. קהל נכבד, כמו שאתם רואים, הצטרף אלינו אבי מלכה, סגן מנהלת בית הספר. בוקר טוב ילד שלי. אבי, בוקר טוב גם לך, רק שערב עכשיו? אל תתווכח. טוב. הבית אייל, דנמרק זה לא מקום רגיל. כמות האהבה, הצעקות ומצלמות ההבטחה שרישתתי בכל בית הספר לא תמצא בשום מקום אחר. מצלמות הבטחה בכל בית הספר? זה חוקי הדבר הזה? אגב, יש לך איזה תיק פתוח במשטרה או תלונה שתרצה שאבטל? לא שידוע לי, אבל למה? יש לך קשרים במשטרה? טוב, אתה יודע שזה לא הגיוני שאתה משתיק אותי כל רגע ושככה אי אפשר לנהל דיון, נכון? טוב, כי הוא לא ידע. אייל, אני כאן לשמור על הסדר, לא לנהל איתך דיון. אתם תמשיכו בתוכנית סיום שלכם, ותזכור, שתי העיניים שלי תמיד עליך. אוקיי, אז הנושא הבא. יחס אישי וצמוד זה חלק ממה שמאפיין את בית הספר הזה. שיחות, הסכמים ואפילו טלפונים מעוררים מהמחנכים בבקרים זה חלק מהתפריט היומי כאן. הנה הכל בכתבה הבאה. הלו. אשר? אשר, איפה אתה? עם יונת המנהלת, איפה אני יכול להיות בשעה 7 בבוקר? אני ישן. אשר, אני מבקשת שתקום עכשיו. טוב, אני קם. כעבור שעה. הלו. אשר? כן, לירן, מה העניינים?
אשר, איפה אתה? ענבר רפאלי מדגמן בתצוגה של ויקטוריה סיקרט. איפה אני יכול להיות בשעה 8 בבוקר? אני ישן. אתה אמרת שתקום, אני מבקשת שתגיע עכשיו אל בית הספר. טוב, בסדר, הנה אני קם. כעבור שעה. הלו. אשר! כן, לירן? אשר, איפה אתה? עם גדי מהמזנון, אופים לחמניות לסנדוויצ'ים. איפה אני יכול להיות בשעה 9 בבוקר? אני ישן. אשר, אני כאן, גם כל הצוות כאן, וזה ממש לא... לא נורא. יופי, אז תהנו, מה אתם צריכים אותי? אשר, זו הפעם השלישית שאני מעירה אותך הבוקר, ואני מזכירה לך שאתה חתום על חוזה. החוזה של יונת. מה שמוביל אותנו לנושא הבא, החוזים בבית הספר. קהל נכבד, כמו שאתם רואים, הצטרפה אלינו גם יונת, מנהלת בית הספר. רגע, יונת, לא שומעים אותך. קהל נכבד, כמו שאתם רואים, הצטרפה אלינו יונת, מנהלת בית הספר. מה נשמע יונת? ערב טוב. מה נשמע יונת? יונת, משהו כאן לא מסתדר לי. איך את, אישה חופשייה ואוורירית כל כך, משתמשת בחוזים? תראה אייל, אני בא מחופשיות, התנהגות, נוכחות, הימצאות ובכלל מהרבה מילים שמסתמות באות. כן, זה בדיוק מה שמוזר, שאת כל המקומות האלה חוזה לא משקף. תראה אייל, אני אמנם בא מחופשיות, אבל אני גם בא מהתנהגות, נוכחות, הימצאות ובכלל מהרבה. הרבה מילים שיש באימות, כן, את זה כבר קלטנו. רגע, למעט אלימות. את לא חושבת שלהחתים תלמידים על חוזה זה קצת קיצוני? אבומן כתדו ואתם אומן כתדו. נו באמת יונת, למה עוד פעם באנגלית? והנה בבקשה, זה עבד. כבר כמה חודשים שההתנהגות והנוכחות השתפרו פלאים בבית הספר. הבעיה היא בחוזה עצמו. ומה הבעיה? שאין לו תוקף, ובעצם הוא לא עתיד להסתיים לעולם. אז מה הבעיה? לא הבנתי. יונת, הם מסיימים השנה, הם צריכים להמשיך הלאה. צבא, חיים, לימודים. ומי אמר שהכל צריך להיות רגיל בחיים, ואותו הדבר? תראה אותי, שיער קצר, עד שיש שכבה כל כך מוצלחת, ככה סתם לתת לה ללכת. אני חושבת שכדאי להשאיר אותם עוד קצת. יונת, החוזה הזה הוא לנצח. אז עוד קצת הרבה. את מבינה שזה לא הגיוני, נכון? אם התלמידים היו יודעים על מה הם חותמים, זה לא היה קורה. טוב, כי הוא לא ידע. אני אומרת לך, הוא ידע. התלמיד לא ידע על מה הוא חותם, הוא פשוט לא ידע. אני אומרת לך, כל תלמיד ידע. הוא לא ידע, אני בטוחה שהוא לא ידע. טוב, גברת, אני יכולה לנהל את הדיון הזה איתך עוד שעות, אבל יש לנו כאן תוכנית על הראש, ואני אומרת לך, הוא ידע. הוא לא ידע, הוא לא ידע, הוא לא ידע על מה הוא חותם, הוא לא ידע, הוא פשוט לא ידע, הוא לא ידע, הוא לא ידע על מה הוא חותם, הוא לא ידע על מה הוא חותם, הוא לא ידע. אז נעצור בנקודה הזאת. בואו ניקח הפסקה עם להקת הבית שלנו. שלי שמתבלבל, ובאותו רחוב גרים, ואת אותה סמטה חולקים כל הזמן. זה קיים ובשני זה נעלם ולא עוד, זה לא עוצר ואין אותו מקום תמיד זה חוזר. אז הנה שוב מגיע ושוב נדם, והשני מופיע בשנייה זה נעלם. אז תן מבט פנימה ונראה שזה קיים. אז קבוצה חגורה מנועים שוב מכאן. סיגיללה זה בובו, סיגיללה זה בובו, סיגיללה זה בובו, במברלה בובו, סיגיללה זה בובו, סיגיללה זה בובו, סיגיללה זה בובו. זה אחד תמיד אומר והשני ישר בוסל ואבן את דמותו, הוא בטוח ששלו מה שבע יד כל הזמן יבוא
מרחף בלב כל הבריאה, רים את מבטי אל מעבר לזירה, בדרכי רוצה להיות עטוף בתקווה. ג'איז וואן וואלה כולו מנהלה, או אלוהים אחד שוואי מן עבדאללה. הם צורקים לנו שקרים על 1000 תוכניות, וביניהם מראים לנו מוסר של אשליות, ואני פה מתהלך בדרך מלכים, אז תחי עולה עולה אל מעבר לשחקים. ג'איז וואן וואלה כולו מנהלה, אוי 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 או אלוהים אחד שוואי מן עבדאללה. איך שהיום נפתח, איך שהרגע בא, אוי כמה שיפים הם החיים, רק בואו לרגע נתאחד ולדקה נהיה אחים, כי מה אנחנו בני אדם מכורים לאשליה שאם ההוא שונה ממך אתה זה לא אתה. אז בואו נבין קצת מעבר לשטויות, שהקשת מתקיימת באלפי צורות שונות. בואו נבין קצת מעבר לשטויות, שהקשת מתקיימת באלפי צורות שונות. איך שהקשת מתקיימת באלפי צורות שונות, איך שהקשת מתקיימת באלפי צורות שונות, איך שהקשת מתקיימת באלפי צורות שונות. ג'איז וואן וואלה כולו מנהלה, ג'איז וואן וואלה כולו מנהלה. ואיך שאני לא מסתכל וזה תמיד מבלבל, ואיך תמיד זה גונב אותי, והימים כך עוברים וכבר רואים בפנים את השנים שעברו איתי, וזה עולם די העיר, כל הכסף מהיר, לפעמים זה רודף אותי בין מה נכון לא נכון, אני לא מוצא שום היגיון בכל מה שקורה. נשאר איתי תשאיר איתי תמיד כשאני צולל אל תוך עינייך, אל המתוק שבפחייך, כן תמיד תמיד אחזור אל זרועותייך, כן אל החום שבין ידייך, ועינה תודה רבה לכם. וכעת עוד כותרות. שיא חדש בריצת 400 מטרים נשים נשבר השנה באופן לא צפוי על ידי לא אחרת מרכזת השכבה לירן גדיש. כל זה במהלך הטיול השנתי. הנה הכל בכתבה הבאה. מה אתם הייתם עושים? ברוכים הבאים לחדר העריכה של מה אתם הייתם עושים. והערב בתוכנית מקרה קשה של כבד את מוריך ואת טיולך. מלאכת הקודש של אנשי החינוך נבדקת בטיול השנתי. הצבנו מצלמות בטיול של שכבת י"ב מחזור מ"מ, ואוי לעיניים שכך רואות. הטיול התמים שהופך לטוב ובוהו, והשכבה אפס, איך לומר מתפרקת. תשפטו בעצמכם ותחשבו
מה אתם הייתם עושים? פליי. אוקיי, שכבת י"ב, אנחנו תכף נצא לדרך. אני והצוות מאחלים לנו שיהיה טיול כיף ושיעבור בשלום. אנו מצפים מכם להתנהגות בוגרת, אחראית וממושמעת. סדר, ניקיון ועמידה בזמנים לאורך כל הטיול. השכמה זו השכמה. כיבוי אורות זה כיבוי אורות. וכמובן, לשמור על הציוד ועל החברים שלכם. ועכשיו יאללה חברים, לאוטובוסים. לטיול יצאנו, כלנית מצאנו, על גבעת הדשא במערב. פאוז. ובכן, עד עכשיו הכל תקין. בואו נריץ קדימה ונראה מה קורה בהמשך. פליי. לטיול יצאנו, כלנית מצאנו, על גבעת הדשא במערב. טוב, כולם לרדת מהאוטובוסים? הגענו לערי אילת. כולם יכולים ללכת לשים ציוד באוהלים, אבל בצורה מסודרת ורגועה. פאוז. אוי והזמיר למה שקרה. עיניכם רואות ולא מאמינות. בואו נריץ אחורה ונראה את זה לאט. ריוויינד. פליי. אופס. לחצתי על הסטופ, סליחה. סלואו פליי. בצורה מסודרת ורגועה. סטופ. כמו שנאמר, הכתובת הייתה על הקיר כבר מההתחלה. בואו נראה מה קורה בהמשך שילדים בחדרים סלש שואלים, כי זה כבר סיפור אחר לגמרי. פליי. כשאני מתפרע זה לא טוב. סלואו. פליי. סלואו. פליי. סלואו. סלואו. פאוז. כמו שאתם רואים, תוהו ובוהו על פני תהום. פליי. שכבת י"ב, מה זה? לישון כולם עכשיו. והשכבה הולכת לישון. פליי. ומה שקורה ביום למחרת הוא סיפור אחר לחלוטין. בוקר טוב, שכבת י"ב, אנו מתחילים את הטיול הרגלי. אני מבקשת מכולם להישאר קרובים אליי, לשתות הרבה ולעמוד בקצב ההליכה. יאללה, פנינו למדבר. לך למדבר הדרכים יובילו, לנבחרת בלכתי אל המדבר. שוב שוב נחזור, הצוקים ירמיעו, שמש גדולה של אור, אור נדרך עלינו. פאוז. ובכן, עד כאן, היום מתחיל בשלום קהל נכבד. אבל כאן נשבר השיא תרתי משמע. שימו לב להתפתחויות. פליי. לירן, בלי שטויות, תתקדם עם כולם. אבל ללירן בשלו. הוא רץ לכיוון השני, ועד שמישהו שם לב, פותח פער של 400 מטרים לפחות. והשאלה שלי היא מה אתם הייתם עושים. פליי. פאוז. ובכן, הרכזת הזריזה שברה את השיא האולימפי בריצת 400 מטרים, וזכתה בתלמיד ובמדליה. ואנחנו נשאר בפאוז, ונדבר על מה שקרה...
סנשיין, אתם דמויות מתוך וידאו, אתם לא אמורים לדבר. וואה פדיחה, אני לא יודע מה לעשות. הדמויות שברו את הכלים ולא משחקים. והשאלה שלי היא מה אתם הייתם עושים. יונת, מה את היית עושה במצבי? אני הייתי שר עליהם שיר, ואו מחתימה אותם על חוזים בעוד מועד על כתבות אחרות. יונת, שוב חוזים, את לא רצינית. אייל, כשאתה מדבר ככה, אני שוקלת להחזיר את המילה אלימות למקומות שאני בא מהם. אוקיי, אז אולי כדאי שנעצור את הדיון בנקודה הזאת. תודה למשתתפים, ועכשיו להקת הבית. אני הולכת, אבי בו. אני בא, יונת, חכי לי. כן. שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. לקבל את זה ולוותר, לא, אני לא רוצה להתבגר. רוצה את הבוס על הראש, 2 חוניות וילדות 3, בעל הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. אני לא צריך לעשות מניות, לקנות חיים ולא לחיות, להתחשב ולהגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר, לא, אני לא רוצה להתבגר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר, לא, אני לא רוצה להתבגר. גבירותיי ורבותיי, אורי קאדי. להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר, לא, אני לא רוצה להתבגר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר, לא, אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר. תודה רבה. עוד כותרות. המסע לפולין שהתקיים לא התקיים מסע בסוף? בגלל תקציב? סבבה. אז זה נושא אחר. הגדנ"ע שהתקיימה גם זה התבטל? רגע, אני לא מבין, יש לי פה כתבה על גדנ"ע. גדנ"ע על מורים? אתה בטוח? אוקיי. אז מסתבר שגדנ"ע לא הייתה לילדים, אבל המורים זה סיפור אחר לגמרי.
מסתבר שלמורים נערך שבוע הגנה כהכנה לעבודה כאן. מבולבלים? גם אנחנו. מחלקה 3, להיכנס! במקום עמד! אתם רוצים להיות מורים? אתם רוצים להיות מורים? אתם רוצים להיות מורים? תנו לי קאט הראשונה. תוציאו אוויר. זה לא מספיק כדי להיות מורים בדנמרק. המקום הזה דורש רק את הטובים ביותר, החזקים ביותר, הנחושים ביותר. ומה אני רואה מולי? חבורה של ליצנים, עגילים בגבות, מחבקי עצים, אנשים שמסתובבים בהפגנות של מרץ. אוי ואבוי על הילדים שלנו. לאחד מכם יש את זה? לאחד מכם יש את זה? לאחד מכם יש את זה? תנו לי קאט השנייה. תוציאו אוויר. אתה חושב אתה מצחיק? לא המפקד. אתה חושב אתה מצחיק? נפלט לי המפקד. כשאני אומר להוציא אוויר זה מהפה, לא ממקומות אחרים. סליחה המפקד. חלוקה לזוגות. תתאמנו, כי קשה באימונים, אבל יותר קשה בדנמרק. הבית ספר הזה דורש רק את הטובים שביניכם, חזקים שביניכם, תלמידים יאחרו, יתחצפו, ירצו לפרוש מבית הספר. מה אתם עונים להם? מורה חזק, מורה תמיד, לא מוותרים עליו תלמיד. יפה. עכשיו קחו את עצמכם ועופו לי עם העיניים בצורה מסודרת. שאלוהים יעזור לנו. קהל נכבד, כתבה שהגיעה זה עתה על מצוקת העטים בבית הספר. המורים בשכבה מנהיגים נוהל חדש של מחירת עטים בשקל לכל הדורש. כל זאת ועוד בתחקיר הבא. היא מזמינה הפוך משנינו ורק מתלוננת על החוק. איזה חוק אולי נזוז ושואלת גרה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון הלילה לא חיובי. בוא נתקשר להזמין שרוק. כן? מהר, אני באמצע בגרות, אני חייב עט. בדקת בכיסים? כן, בדקתי. שאלת חברים? כן. שאלת מתרגלת? כן. יש לך שקל? כן. כנס. איך אתה משלם? מזומן. שעת קבלת העט 106. יש לך גם תעודת אחריות לשנה. תודה. יש לך ביטוח, לא כולל עיסת הקצה, אבדת הפריט והזנחה בכיתה. תרצה גם להוסיף מרגר בשקל 90, או אולי מחק? רק 5.90, מבצע. לא, אני באמצע בגרות. רגע, לפני שאתה הולך. או יותר נכון, לפני שאתם הולכים, רצינו להגיד לכם איזו שכבה מיוחדת במינה אתם. וכמה נהנינו לראות אתכם גדלים, מתבגרים
מתגברים על קשיים. תומכים אחד בשני, מקבלים את השונה מכם ולוקחים יותר ויותר אחריות. אנחנו עצובים להיפרד מכם, אבל מתרגשים לראות אתכם יוצאים לחיים. מקווים ומאחלים לכם שתמיד תדעו לאסוף כוחות ולהתקדם. תהיו ערניים ואכפתיים כלפי הסביבה שלכם, ותמיד תושיטו יד. תאמינו בעצמכם, תשמיעו את דעתכם, כי היא חשובה. תקשיבו לדעות שונות, זה הכי מלמד, והופך אותנו לאנשים טובים יותר. אוהבות ורבים. ובכן, כמו שראיתם בשידור שלנו היום, לאן העתיד מושך לא נדע. זה ששכבה שלמה סיימה כאן זה קסם, וקסם אמיתי אי אפשר להסביר. האם אלה המורים, המחנכים, הצוות, ההנהלה שעושים את המקום הזה לאפשרי? אין לדעת. מה שכן סיימנו, ואפילו בחיוך. דנמרק נהדרת, תוכנית סיכום העונה 2015. זה הכי יפה שיש. כל המקומות שבהם היית, עולמות שראית וגילית, כל השאלות שבדרך שאלת, לפעמים לא העזת לגלות. מהבהבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי קולות. מזמן אחר הלב אומר להתעורר מהר. להתעורר מהר. עולמות שראית וגילית כל השאלות שבדרך שאתה לפעמים לא
רגע. תודה רבה לכם. אני רוצה רגע אחד להגיד תודה רבה לבן אדם שבמשך חודשיים סבל אותנו בשעות שהריטלין נגמר. סיוון, בוא. סיוון. בוא. מלך. זאב. הוא לא ידע. רגע, זה לשום. ולבן אדם שסיוון כל החודשיים האלה אמר לנו שלומי, לא ידענו מי זה עד היום בבוקר. איפה הוא? משחק אותה קשה להשגה. רגע, אני בא. יאללה, יש לנו אפטר. התבאסתי שלא יצא לי להיות איתכם. ויקי! בשם כל י"ב 4 אני רוצה להגיד לך תודה רבה על 3 שנים. אנחנו אוהבים אותך מאוד. מיקי! אנחנו רוצים להגיד לך בשם כל הכיתה. רגע, לא הספקנו לכתוב לך ברכה, אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה על 3 שנים הכי טובות שיכול להיות לנו. הסעות יוצאות עוד חצי שעה.